ברוכים הבאים לקיבוץ נתיב על המדי, אני גאה ושמח מאוד לפתוח את הערב המיוחד הזה לציון 66 שנה לפעולת כפפות משי בחברון. פעולה שעד היום נחשבת לפעולה המסוכנת, המיוחדת והקשה ביותר מבין פעולות הקומנדו של מדינת ישראל בכלל ויחידה 101 בפרט. הערב הזה הוא פרי ותוצאה של הרבה מחקר, חשיבה, עמל, ברור גם בשטח, מאחורי הקלעים וניסיון שלנו בבית ספר שדה סוסיא לקשור חוטים ולהבין באמת לעומק את מהות הפעולה הזאת שהייתה בפיקודו של מאיר הר ציון יחד עם הלוחמים קצ'ה, עם כוכבה ועם איתן. הלוחמים הללו באמת חוללו באותו לילה שתכף נספר על מאורותיו היסטוריה גדולה, בטח לשנות ה-50 במסגרת פעולות צה"ל וגם בהקשר הכללי של פעולות התגמול. בערב הזה אנחנו מתכבדים באורחים רבים, ביניהם גם נושא דברים במשך הערב הזה. נמצאים איתנו משה פלד, יושב ראש עמותת הר ציון, עמותה שקמה בעקבות פטירתו של מאיר הר ציון. משפחתו של מאיר הר ציון, משה ובת זוגתו גלי, שותפים פה לכל העשייה החינוכית, החל מרגע המפגשים הראשוניים שלנו, שרצינו ככה להרים את הפרויקט המיוחד עליו תכף נספר, פרויקט מסעות הר ציון. נמצא איתנו הלוחם טרזן, לוחם היחידה 101, נמצא פה במרכז השורה הראשונה. טרזן, הלא הוא דוד בן עוזיאל, אחד מהלוחמים שהשתתף בלילה הזה, כשאומר הלילה הזה זה כמעט התאריך הזה, אם זה לא היה נופל על שבת, אז היינו מקיימים את זה, כן, טרזן, אתה צריך לבוא לפה בשבת עוד פעם, לציון המאורע. לא בכדי הפרויקט הזה ככה נקבע לאורך המועדים המסוימים לאורך השנה, כי באמת ניסינו לחבר בין העבר להווה, דצמבר 56, בלילה הוא זה היה בין ה-21 לבין ה-22, בלילה הזה טרזן משתתף באותה פעולה, כפפות משי זה פעולה רחבה, היו לה כמה שטוחות. חלק מנושאי הדברים, דוקטור אפרת זקבח, חוקרת פעולות יחידה 101 בהקשר של המיתוס ודמותו של מאיר הר ציון. משתתפים ותכף יגיעו גם עמית הררת, יושב ראש עמותת עמיתים לטיולים, לא עמותה אלא ארגון וולנטרי עמיתים לטיולים, שותפים לאורך, תצא להגיד לאורך כל השנה, אבל זה מתחיל הרבה לפני כבר כמה שנים טובות ביני ובינם, בכל מיני פרויקטים ייחודיים ביהודה ושומרון ובכלל ברחבי ארץ ישראל. תת אלוף אבי בלוט, המזכיר הצבאי לראש הממשלה שתכף יגיע, ומפקד יחידת הקומנדו בתפקידו הקודם. תת אלוף צביקה פיירייזן, שהוא היום קצין חיל חינוך ראשי. ובני גל, החוקר, שבו נעזרנו להפקת החוברת, ואחד מהאנשים שבזכותו גילינו היכן נערכה פעולת כפפות משי. יש עוד כל מיני שותפים נסתרים מאחורי הקלעים, דוקטור דורון סרבי, שהיה היועץ הדידקטי להכנת החוברת והערב עיון, העורך הלשוני של החוברת, ואחד מהשותפים שלי לאורך כל הפרויקט הזה הוא דוד קופלד. דוד, איפה אתה? תרים יד. אתם נחבא אל הכלים כל הזמן. הוא היה החוקר הראשי של החוברת, אותה אתם מחזיקים, ואני ככה פה ושם סייעתי היכן שיכולתי. שותפים לערב הזה מועצה אזורית מטה יהודה, שככה בסיועה גם הערב הזה מתקיים כאן, וגם ככה מערכו אקלים מזון בכל מיני עניינים, ומועצה אזורית הר חברון. מה הערב הזה בא לציין ומה הוא גם בשבילי? למעשה הערב הזה הוא חלק מפסיפס גדול לאורך השנה הזאת, פרויקט שנקרא מסעות הר ציון. אנחנו התחלנו אותו אי שם בתחילת שנה בחודש אלול, ספטמבר, בסיור במשטרת הראווה וערב עיון בעקבות הפעולה, הייתי אומר, האחרונה של מאיר הר ציון, כי באותו לילה הוא נפצע אנושות ויוצא מתפקוד מבצעי החל מהרגע ההוא. אי שם בספטמבר 1956, המשכנו לטיול לילי מיוחד מאוד ומבחינת מאיר הר ציון מסוכן בחג פסח, גם לפני 67 שנה, מירושלים ליריחו. חלק מהפרצופים פה מוכרים, כי באותו יום ככה הלכנו בעקבות מאיר מירושלים ליריחו, 25 קילומטר הליכה, והלילה הזה
ופעולת כפפות משי, וזה חלק מסדרה ארוכה, עוד חודש וקצת אנחנו נגיע לפטרה, לשחזור ראשוני של טיול מאיר הר ציון ורחל סבוראי להרי אדום. אנחנו נמשיך משם למסע מחתשים, ומשם אנחנו גם נהיה בהמשך הדרך בפעולת גם רצח שושנה הר ציון, וגם פעולת נקמת הדם והפעולה המבצעית של מאיר וחבריו. ואנחנו ככה פה בקהל יושב איתנו ז'אבו ארליך, שהוא ידריך את הטיול המיוחד בעזון בעקבות הקרב עם ג'יבלי. כל זאת ועוד בהמשך הפעילות. אחד הדברים הראשונים שניסינו לחקור כשהתחלנו בהבנה בכלל המבצע המורכב והקשה הזה, פעולת כפפות משי, 42 קילומטר בשלג, בליל ירח מלא, ללא אמצעי קשר וללא שום יכולת חילוץ, זה להבין בכלל היכן ערכה פעולה. ניסינו בחוברת שאתם מחזיקים בעיקר לחדש ולהבין איזה צדדים עוד לא נחשפו בסיפור, ובכלל מה גרם לאותה פעולה. מה שאתם רואים בתסלום האווירי הזה, זהו חברון של שנות ה-50, מי שטיפה מצליח לזהות, כאן זה ציר חברון באר שבע, והציר הצפוני יותר זה חברון ירושלים. פה מצד ימין מערת המכפלה, פה מצד שמאל מה שנקרא מוקטע, או המחנה הליגיון הירדני של אותם הזמני, וניסינו להבין היכן בדיוק נערכה הפעולה, על זה אנחנו נענה גם בהמשך הערב הזה, ומה האירועים שהיו ממש בתוך שדה הקרב. תקציר אודות הפעולה, 16 לדצמבר 53, נרצחים שני חיילים במהלך בט"ש או אימונים במרחב בית גוברין, שני החיילים הם יצחק ילון ואבנר ספיר, והפעולה הזאת, הפיגוע הזה, נעשה על ידי מסתננים, לא שזה לא היה חריג, אנחנו מדברים על כ-150 הרוגים החל מלחמת העצמאות עד התאריך הזה, כחלק מפעולות אינטנסיביות מצד הירדני והמצרי של פדיון, של מסתננים, זה לא היה חדש. מה שהיה חדש זה שחודשיים בערך לפני כן, בעקבות פעולת קיבי, הפעולה מאוד קשה, שגם ברמה המבצעית שלה הייתה קשה, גם התוצאות, תוצאות קצת מעוררות מחלוקת, 69 הרוגים ערבים באותו קרב, מצד אחד יש מחלוקת על מוסריות הפעולה, מצד שני דממה, שקט, אפס פעולות הסתננות, אפס מרחץ דמים שמתחולל מהצד הירדני כלפי מדינת ישראל, והאירוע הזה מקבל מבחינת מדינת ישראל יחס מועדף, כי יש פה שוב חדרה של הגבול, רצח בברוטליות מזעזע של אותם שני לוחמים. ב-18 לדצמבר יוצאים לפעולת תגמול יחסית קטנה בגוש עציון, חיסול רופא במרחב ברכות שלמה. לאחר מכן מגיעה פקודה יותר מסודרת על פעולה רוחבית, לילית, שאליה יצאו 4 חוליות למרחב הר חברון. אנחנו מדברים על מרחב תרקומיה, דהריה, חברון וגוש עציון, המנזר הרוסי. טרזן שיושב פה איתנו השתתף בפעולת תרקומיה. ולאחר מכן בלילה בין ה-21 ל-22, הפעולה עליה אנחנו מדברים בחברון. הכתבה שאתם רואים כאן זו כתבה שמציינת את נפילתם של שני אותם חיילים, אחד סגם, קצין, והשני הוא רבת. משפחתו יושבת פה איתנו, אבנר ספיר או ספיה לפני העברות, נכון? איך? אבנר. משפחתו של אבנר, אביגדור, יושבת כאן. אחד הדברים המדהימים שגילו מתוך כדי שככה אנחנו כבר יוצאים לדפוס עם החוברת, ואתמול שטע, טיפה שמע חדשות או עוקב ככה אחרי הרשתות, גם חיפשנו במדור חיפוש קרובים את כל המשפחה. בו אבי, יש פה מקום שמור אליך, דבר שונה בה, זה הכי חשוב. ואנחנו ככה עם הידיעות האלה אנחנו הולכים ומחפשים, אז את אביגדור מצאנו ממש אתמול, עד אתמול לא הכרנו ולא ידענו זה על זה, וחיפשנו את משפחתו של אלון. כאן גילינו משהו שהוא מצד אחד תקלה, לא שלנו, אבל מצד שני אנחנו שמחים מאוד שגילינו את מהות התקלה. מסתבר, לאחר תחקיר שממש ביצענו אתמול ברגע האחרון, אני מתקשר למשפחתו של יצחק ילון, כדי להבין מי המשפחה, להזמין אותם לערב המכובד הזה, גם לזכור את הדמויות שנפלו, וגם לספר על המאורעות שהתרחשו בעקבות רציחתם. ואני מדבר עם אח שלו לכאורה, והוא אומר, אני לא יודע מה אתה מדבר, אח שלא נהרג בבית גוברין. אמרתי לו, בטח, סתכל בעיתון, באתר יזכור, הוא אומר, אח שלא נהרג בבית גוברין. אמרתי לו, אז איך לא נהרג? הוא אמר, נפל מטוס, באותו הקשר, באותו תאריך, אבל לא בבית גוברין, ולא בפעולה של מסתננים.
וגילינו את הדבר המדהים הבא, לצערנו את זה עוד לא הספקנו להכניס לחוברת, זה קרה אתמול, גילינו שגם באתר יזכור, גם בכל העיתונים של אותה התקופה עשו בלבול, ולמעשה לוחם אחר בשם גבריאל ולד, הוא הלוחם שנרצח יחד עם אבנר, ובטעות, כמו שראיתם בכתבה הקודמת, שירבבו שם אחר לחלוטין לאותו אירוע, אז הנה זה הזכות עכשיו לתקן את המעוות ברגעים אלו. זה התגלה בעקבות תחקיר גם של כל ישראל, שהוא אומר יש פה בעיה בדמויות, וגם אנחנו סגרנו עכשיו את המעגל. אז גבריאל הוא ההרוג הנכון שבאותו לילה, ב-16 לדצמבר, נרצח במהלך סיור ופטרול בבית גוברין, וזו הכתבה הנכונה שאותה כן הצלחנו לגלות. למעשה רוב העיתונים טעו וכתבו את שני השמות הללו, ורק עיתון הארץ ועוד עיתון דיווחו באמת על הסיפור האמיתי. אז הנה אנחנו גם מתקנים קצת את המעוות לראשונה, בניגוד לכל מיני אתרים וכל מיני עיתונים, אנחנו גם עושים כאן תיקון לסיפור הזה. זהו, אנחנו ככה ניגשים צוללים לערב. אני מזמין את יושב ראש העמותה משה פלד לשאת דברים. ערב טוב לכולם. איפה הוא אבי בלוט? איפה הוא? בוא יושב פה, תן לנו קצת כבוד, מה אכפת לך? ברשותך מר גץ, אני חושב שאי אפשר להתחיל ערב כזה מבלי לשלוח מכאן ברכת החלמה ורפואה שלמה לקצ'ה, שהיה חלק מהפעולה הזאת, אחד מהרביעייה, הוא היה אפילו, מוגדר אפילו כסגן של, של מאיר הר ציון. קאצ'ה היה אמור גם לספר פה מעט, אבל הוא חולה, שוכב, נשאר בבית, אז אני שולח לו מכאן, בשם כולנו, בשם מוקירי הר ציון, ומוקירי הפעולה המעניינת הזו, ברכת החלמה ורפואה שלמה ובריאות איתנה וכולי. אני מאוד מאוד נרגש, מאוד מאוד נרגש. אני נזכר בערב, בשבעה, ישבנו באוהל בחודש מרץ 2014, נכון? היה קר, בכוכב הרוחות היה קר, שם תמיד קר, וראינו את זרם הבאים לנחם. ישבתי על יד מוישה, ידידי הטוב, ושאלתי אותו, תגיד לי, אתה רואה מה שאני רואה? הוא שואל אותי, מה אתה רואה? ככה התלחשנו. אמרתי לו, תראה את עם ישראל. מאות, לא מאות, אלפים, באו לניחום אבלים. אמרתי לו, מאיר הר ציון הוא לא רק שלכם, הוא לא רק של משפחת הר ציון. מאיר הר ציון הוא נכס לאומי. הוא נכס לאומי ברמה החינוכית, ברמה הערכית, גם בתחום הצבאי וגם בתחום האזרחי. את הנכס הזה צריך לשמור, את המורשת שלו צריך להנציח. זהו, ומאז הכל היסטוריה. המשפחה החליטה להקים עמותה, ואני רוצה לומר לכם, לא העליתי אז על דעתי, זה כבר אוטוטו 6 שנים, מרץ 20, אנחנו כבר מדברים על יום הר ציון 2020. לא העליתי על דעתי שרוחו של הר ציון תדבר אל כל כך הרבה אנשים, תעסיק כל כך הרבה אנשים, כל כך הרבה אנשי שדה, אנשי חינוך, הן מהצבא והן
מהמגזר האזרחי, בתי ספר, מכינות קדם צבאיות. הרוח הזאת אי אפשר שלא להתייחס אליה, אי אפשר לעבור על ידה ולא להתייחס אליה. הרוח הזאת יש בה משהו ממגנט, משהו סוחף. זאת בדיוק רוחו של מאיר הר ציון. אגב, אני קראתי את החוברת הזו בשקיקה, ממש עבודה יפהפייה עשיתם פה, גץ, יפתח, סליחה, עשיתם פה עבודה נהדרת, ממש עבודה יפה, יסודית, יפה. אגב, הוא לא הראשון בעמק הזה, בעמק שלנו, אני בא מקיבוץ בית השיטה, הוא לא הראשון בעמק שלנו שמתנהג על פי הפסוק בתחבולו תעשה לך מלחמה. הוא לא הראשון. זה התחיל בגבעת המורה עם הסיפור של גדעון. אז זה כבר התחיל, אז כבר התחילו להילחם שם בתחבולו תעשה לך מלחמה. גדעון והמדיינים, זה נמשך בשנות ה-30, 36, עם וינגט, שגם הוא טבע מונח מאוד מאוד ערכי, שעד היום אני חושב שיחידות צה"ל של קו האש הולכות על פיו. הוא אמר לצאת אל מחוץ לגדר, במקום להתמגן, לא בגדרות טייל ולא בקוביות בטון. הוא אמר לצאת אל מחוץ לגדר, לרדוף את הרוצחים במיטותיהם. אנחנו, הדור שלנו, זוכרים את הר ציון, אז אנחנו אומרים הר ציון. אבל הוא לא המציא את זה, הוא ממשיך של התורה הזאת, של בתחבולו תעשה לך מלחמה. ועל הרוח הזאת אנחנו עוסקים בעמותה בהנצחת רוחו של מאיר הר ציון. הנה ביום הר ציון הקרוב בתחילת מרץ 2020 אנחנו עוסקים גם בשיח משותף של תלמידים של בתי ספר לקראת גיוס, חניכי מכינות קדם צבאיות לקראת גיוס ויחידות צה"ל, גדסרים ויחידות נוספות שמשתתפות ביום הזה, מעגלי שיח משותפים על ערכים, הן ערכים צבאיים והן ערכים אזרחיים. זה לא, כשאני אומר ערכים אזרחיים, זה לא פשוט לאדם פצוע עם יד אחת לעלות למקום הגבוה הזה, להר הטרשי הזה, ולתקוע גדר טייל נגד בשביל שהפרות לא יברחו, לתקוע עמודי זווית עם הלמנייה עם יד אחת. זה לא פשוט, זה עקשנות, זה דווקאות, זה והיא מה, בדיוק והיא מה, זאת הכותרת של הספר החדש של משה גבעתי. בדיוק על הרוח הזו אנחנו עוסקים בעמותה, בחינוך לערכים, לאהבת ארץ ישראל, לאהבת השטחים הפתוחים, לאהבת הניווט, הסיירות. ואני שמח, אני שמח שבתי ספר שדה מאמצים את הרוח הזאת והולכים על סיפורו של הר ציון, על רוחו של הר ציון. סוסיה, תוכנית יפהפייה. התוכנית שמתחילה, התחילה
מתי הסיור הראשון? בספטמבר. ותסתיים, אני, זה ממש מרגש, זה ממש מרגש. אז אני חוזר ומסיים, לא העליתי על דעתי, לא העלינו על דעתנו, שהקמנו את העמותה לפני 5 שנים, שהרוח הזאת תכבוש כל כך הרבה אנשים שזה קרוב לליבם, שזה עוד עושה להם משהו. אני מודה לכם, עשיתם תוכנית יפה, עשיתם חוברת יפה, אני מקווה שגם הערב הזה יהיה מעניין, אני בטוח שהוא יהיה מעניין, ואחר כך הסיור, נו נו. תודה רבה, הצלחה לכולנו.